אנשים לא חושבים על זה, אבל אנחנו 8 מיליארד אנשים בעולם הזה. אז יש לנו 4 מיליארד קילו קקי כל יום שנוצר בעולם. זה ממש הר של קקי. תחשבו שאנחנו יכולים לעשות מזה זהב, אז בעצם עשינו משהו טוב. זהב שחור. זהב שחור. התוכנית היא לייצר שירותים שהם סוג של סיר לחץ, ואם אנחנו נעשה את כל הבאבא שלנו, איך שלא תקראי לזה, לתוך סיר לחץ, נסגור ונחמם את זה לסביבות 200 מעלות, בתוך הסיר לחץ הזה, מה שיקרה זה שהצואה שלנו והנייר טואלט והכל יהפוך בעצם להיות סוג של פחם, או אנחנו קוראים לזה הידרוצ'אר, פחם שניתן לשרוף אותו ולהשתמש בו לאנרגיה. הפחם הוא דומה בתכונות שלו לפחם רגיל שאנחנו קוראים היום מהאדמה. אפשר להשתמש בו בתחנות כוח לחשמל או במנגל. בעצם מה שעשיתי במהלך המחקר הזה זה אספתי קקי מסטודנטים. קיבלנו קקי מכל המגוון דיאטות שקיימות, ממגוון סטודנטים, מכל העולם. ובעצם לקחתי את הקקי הזה, הרבבתי אותו כדי שיהיה איזושהי עיסה אחת שנותנת לנו מדגם מייצג של קקי, ובעצם בדקתי אותו לאורך את התהליך, שהוא בעצם בטמפרטורות שונות ובזמנים שונים, ובעצם מחקים את התהליך הטבעי של יצירת פחם בטבע. אם בזמן הטבעי לוקח מאות אלפי שנים להיווצרות של פחם, בהינתן תנאים נכונים, אנחנו מקצרים את זה דקות עד ממש מספר שעות. הצורך הוא כמובן ענק, גם באפריקה, אבל גם באפריקה כמשל, אבל גם בעולם המערבי. ואני לא יודע אם אי פעם חשבתם על זה, אבל היום למעשה כשאנחנו הולכים לשירותים, אנחנו מורידים את המים עם מים מותפלים, שזה המים היקרים ביותר שיש בארץ. אם אנחנו מצליחים בעצם לקחת את השפכים השחורים האלה, ולנצל אותם, לא לשלוח אותם רחוק, לטפל בהם בכסף ולהחזיר, אלא לטפל בהם בצורה שבעצם תנצל את כל המשאבים שיושבים בתוך הפסולת הזאת. אז אנחנו מגלים שבקקי יש בערך פי 3 עד פי 5 יותר אנרגיה מהאנרגיה שעולה לטפל בה. הטיפול בפסולת צריך להיות כזה שמנצל את המשאבים ולא רק מטפל כדי לא לזהם את הסביבה, אלא לוקח בחזרה את המשאבים שיש בתוך הפסולת. בבית הספר לקיימות באוניברסיטת בן-גוריון חושבים על שימושים שאפשר לעשות מהפרשות ולא רק של בני אדם. במחקר אחר במעבדה, החוקרים עובדים על ניצול הפסולת שמייצרים דגים שחיים בבריכות סגורות, או בשפה המקצועית, מדגה מתועס. תחום המחקר שאני עוסק בו הוא בעצם קשור בהפיכה של פסולת למשאב. המחקר בדגים הוא מחקר יחסית חדש, חקלאות מים מתקדמת היא יחסית חדשה, וזה התחום שגדל הכי מהר בעולם. לאט לאט הבנו שלגדל דגים במדבר זה יכול להיות פתרון מעולה, כי אפשר להתייחס אל המדבר בתור איזשהו אי מבודד, זה מבודד ממחלות של דגים, מבחינת טמפרטורה, לפחות מדבר הנגב הוא מדבר שהוא חם, אז אפשר לגדל דגים כל השנה. ואז בעצם אם אפשר לגדל את הדגים בצורה שהיא מאוד חסכנית, במים, באנרגיה, ואפשר לתפוס את הפסולות של הדגים ולמחזר אותם, אז ניתן לייצר דגים בלי צורך בחשמל מהגריד, ואת כל הפסולות להפוך למוצרים, דשן לחקלאות וכמו שאמרנו אנרגיה, בלי צורך במים, ולמעשה לא לייצר שום פסולת מסביב למתקן הדגים. בעצם המערכות האלה אנחנו מכוונים למדינות עולם שלישי, ומצד שני זה יכול לשמש גם בעולם המערבי. למשל בחנויות אורגניות או מסעדות שרוצות מזון טרי ישר לצלחת, אז בעצם אפשר לייצר איזושהי מערכת עצמאית כזאת שיושבת על גג של מבנה או במרתף של מבנה.
כל המערכות האלה הן מערכות שמייצרות מה שנקרא food, water, energy, security, או הבטחת מזון, מים ואנרגיה בעולם של משאבים מדלדלים. ולמעשה בית ספר לקיימות שקם באוניברסיטה אמור לטפל בצורה באמת רצינית ואולי היחידה בארץ בצורה כל כך מרוכזת ומולטי דיסציפלינרית בנושא המחקר האלה.